היי לכולם, ברוכה השבוע לסרטון שלי, אני מרינה. אז היום אנחנו הולכות לדבר על מוצרים המאכזבים שלי. עדיין לא החלטתי אם זה 2016 או פשוט מוצרים מאכזבים, אבל נראה כבר בקשר לזה. לפני שנתחיל בסרטון, אני רוצה להזמין את כל מי שעדיין לא נרשמה לערוץ, להירשם לערוץ. אני מעלה סרטונים כל יום ראשון ורביעי ומדי פעם של שלישי. אז לאחרונה ישבתי ועשיתי קצת סדר באוסף האיפור שלי, הוצאתי משם דברים, עברתי על דברים, כאילו בחרתי בעצם מה להעביר הלאה ומה להשאיר בשבילי, ונתקלתי ככה בכמה וכמה מוצרים שאכזבו אותי, שלא אהבתי, שלא התחברתי אליהם, והגעתי למסקנה שיש פה כמה פנינים קטנות שבעצם לא דיברתי עליהם בכלל, ואמרתי לעצמי, למה לא לנצל את ההזדמנות ולעשות לכם כבר סרטון על הדרך, סרטון מאכזבים. אז המוצרים הראשונים שאני רוצה לדבר עליהם בעצם לא הפתיעו אף אחד, במיוחד אם אתם עוקבות אחרי הסרטונים שלי, ואלה השפתונים הנוזליים של קולרפופ. כן, אל תהרגו אותי, אל תשחטו אותי, אל תצעקו עליי, לא התחברתי לשפתונים האלה. השפתונים האלה מאוד מאוד מייבשים, מאוד מאוד, כאילו, בקטע ממש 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 מייבש. לא אהבתי את הפורמולה שלהם, אני לא חושבת שהפורמולה יושבת כמו שצריך על השפתיים. אני אוהבת יותר שפתונים שהם בעצם, כשמניחים אותם על השפתיים, גם בשפתונים נוזליים אגב, זה מתחבר לשפתיים כזה, זה לא נראה כאילו זה יושב כמו מדבקה על השפתיים, ואני מרגישה כשאני שמה את אלה זה פשוט נראה כאילו, זה פשוט יושב ונדבק על השפתיים, ולא ממש יושב יפה על השפתיים וגורם להם לראות יפות. יש לי פה 5 שפתונים שהזמנתי, והיחיד אני חושבת שעוד איכשהו מדי פעם אני לובשת, זה השפתון של הזה בגוון טראפ. רק בגלל הגוון נטו, השפתיים שלי כואבות והן במצב מחפיר אחר כך, ופשוט אני מנסה ואני מנסה ומנסה כל פעם לתת לשפתונים האלה צ'אנס, כי כולם אוהבים אותם. זה כזה, כאילו, זה קטע שכזה, טוב, אם כולם אוהבות אותם, מה הבעיה בי? אבל אני לא מצליחה, לא מתחברת, ואני חושבת שזה אחד מהמרזבים היותר גדולים שלי, בין אם זה לאחרונה לבין 2016, שהייתה לי ציפייה מאוד מאוד גדולה, דווקא בגלל הגוונים, לקולרפופ יש גוונים מהממים, יש להם את האבן ויש להם את המובים, וזה הגוונים שלי, זה הגוונים שאני הכי מתחברת אליהם, ופשוט לא הצליח. מאכזב הבא הוא בעצם מאכזב שהוא קצת יותר יקר, וזה בעצם אל מקיאז', וזאת הפלטה המינרלית שנראית ככה. כשראיתי את הפלטה הזאת בפעם הראשונה נפתחו לי העיניים, כאילו תראו איזה יפה זה. זה פלטה שהעיניים פשוט נפתחות, במיוחד הגוון הירוק הוא פשוט כאילו נראה כמו שלמות, אני מצטערת. במיוחד למי שמתחברת לגוונים האלה, הגוון השמנת הזה, to die for, פשוט to die for. וכשניסיתי את הפלט הזאת, גם בפעם הראשונה, גם בפעם השנייה, גם בכמה פעמים הבאות, פשוט הרגשתי כאילו יש איזשהו פספוס. היא לא פיגמנטית מספיק, והגוונים כל כך כל כך כל כך יפים בפן, אבל אני לא מצליחה בשום צורה שהיא להעביר את היופי הזה על האפף. אני לא יודעת למה, אבל זה פשוט זה כל כך מהמם, אבל מצד שני זה כל כך לא מצליח. אתם יכולות לראות גם את הסוואצ'ים. לא משנה מה אני עושה, אני לא מצליחה למצוא את המברשת המתאימה בשביל להרים את החומר. לא מצליחה. וזה פשוט פספוס, וזה פשוט חבל, וזה פשוט כל כך כל כך כואב לי. כי אני מתה על הגוונים האלה. בפועל זה לא מצליח לעבור על האפאף. יכול להיות שסוג המברשות שאני מנסה להשתמש בהם לא מספיק טוב, הוא יכול להיות שאולי זה המברשת הלא נכונה, אני לא יודעת מה בדיוק הבעיה, אבל אני לא הצלחתי לגרום להם לעבוד, וזה חבל כמעממות. בזמנו, כל פעם כשהייתי מנסה לשים את הגוון הזה על האפאף, לא היה, החומר לא היה עובר, פשוט הייתי שמה והיו נשארים לי נצנצים על העיניים. השחור, הייתי שמה, מניחה אותו, מטשטשת, והוא פשוט היה נעלם. זה כאילו, לא היה לו את האפקט היפה הזה של הכואל. אני לא הצלחתי לגרום להם לעבוד, וזה ממש ממש חבל. מוצר נוסף שאכזב אותי, וזה בעצם מוצר של אסנס. בנות, אל תהרגו אותי, אל תקטלו אותי, אבל פשוט לא עובד בשבילי. וזה השימר, קוראים לו So Glow SL Cream to Powder. באמת,
באמת שניסיתי, הוא לא יושב יפה על האור שלי, ניסיתי עם מברשת, ניסיתי בתפיחות עם האצבעות, פשוט שום דבר לא עובד בשבילי, אני שמה אותו פשוט פה, ככה, זה לא מה שעליי עכשיו אגב, אני פשוט שמה אותו, וכשאני מסתכלת במראה, אני רואה את החומר יושב לא בצורה יפה ולא בצורה מחמיאה, יכול להיות שזה יכול לעבור במצלמה בצורה הכי מהממה שיש, אבל לפעמים כשאני מסתכלת במראה וכשאני יודעת שאנשים גם רואים אותי פנים מול פנים, אני לא אוהבת את הצורה שבה החומר יושב עליי. מרגישה פספוס מסוים כי כולם ממש ממש דיברו עליו, כולם ממש ממש שיפחו אותו. קניתי אותו אפילו לחברה שלי וזה ממש ממש מעצבן. על היד הוא פשוט נדיר והוא כל כך יפה. וחבל לי, כי הגוון שלו ממש ממש יפה. מוצר נוסף מבאס זה הבובי בראון אקסטרה אילומינייטינג מויסטר באום, שזה בעצם הקרם סינדרלה המפורסם שלהם. הנה, אני לא יודעת אם אתם יכולות לשים לב, אפילו לא רואים את זה במצלמה. כל היד שלי נצנצים. ממש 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 קטנים כזה. מזה, מאחת הצליות האלה. שפשוט הכל, הכל בנצנצים, ואני לא יודעת אפילו איך זה הולך לרדת. טוב, אז חזרנו לענייננו. ככה הוא נראה בעצם, אני אטשטש אותו קצת על היד. קיץ שעבר, כשרק התחיל עידן הסטרובינג וכל הנושא של הסטרובינג והערות תפס תאוצה, בובי בראון בעצם השיק את המוצר הזה. הייתי בסדנה בבובי בראון, בובי בראון הזמינה אותי בעצם לסדנה שבה היא בעצם איפרה אותי בצורה הזאת של הסטרובינג, הערות והדגשות של הערה במקום בעצם הצללות. ואחד מהמוצרים שקיבלנו שם זה בעצם המוצר הזה, ואני חייבת לציין שפשוט לא התחברתי, לא משנה כמה ניסיתי, פשוט לא התחברתי. כל העניין של המוצר הזה בעצם ששמים אותו בעצם או על כל הפנים, או מערבבים אותו עם המייקאפ, או בעצם שמים אותו פה, והוא נותן אפקט כזה של הסטרובינג, של המראה הרטוב, המודגש והמואר, אתם יכולות לראות את היד שלי עכשיו. אני מתארת את עצמי שאור יבש יאהב את זה הרבה יותר מאור שמן, אבל אני פשוט לא אהבתי. מאז שקיבלתי את זה וניסיתי את זה פעם אחת, פעמיים, גג, פשוט יושב אצלי ואני לא משתמשת בזה. נראה פשוט כל כך רטוב וכל כך מואר כזה. האור השמן שלי לא אהב את זה בשום צורה שהיא. מוצר הבא שלא התחברתי אליו ודי ביאס אותי את האמת, זה מוצר של קולר פופ וזה הצללית הזאתי בגוון אמייז, זה צללית מהממת. תקשיבו, אחד מהגוונים היותר יפים שלהם אני חושבת, והיא כל כך כל כך כל כך יפה, אין דברים כאלה. תקשיבו, מבחינתי זה הגוון המושלם מהמם. אבל כמובן שהגוון עם הצלית הזאת זאת לא הייתה בעיה, קניתי את הגוון הזה כי פשוט חשבתי שהוא מהמם. הבעיה שלי איתה, זה גם כמו לא הסוואץ', תראו את הסוואץ', הסוואץ' מושלם פשוט. הבעיה שלי איתה זה כשאני שמה אותה בעצם על האף, כל האזור הזה נשאר בפולאוט. לקחתי אותה איתי ביחד לעבודה ואמרתי טוב אני אתאפר בעבודה ולקחתי אותה איתי ביחד. ארתי השירותים, התאפרתי, שמתי אותה עם היד במברשת כמו שצריך ופתאום אני קולטת שכל האזור הזה אצלי הוא בנצנצים. עכשיו לכו תצליחו להוריד את זה, לא ציפיתי לפולאוט מצללית קרם. ממתי בצלליות קרם יש פולאוט? וזה פשוט, אני זוכרת את אותו היום, האיפור שלי היה זוועה, היו לי פה כל מיני כאלה וזה פשוט לא היה יפה. גם הרגשתי במקום מסוים שהאפקט של הצללית לא היה כמו שדמיינתי. אני רואה אותו פה בסוואץ' ואני אומרת וואו, הוא בטוח כזה, ככה גם על האפף, אבל משום מה על האפף הוא לא נראה ככה. יכול להיות אולי שזה בגלל ששמתי אותו בעצם על פריימר ולא על העין לבד, אבל פשוט כגודל הציפייה ככה גודל האכזבה. מאוד מבאס כי אתם יכולות לראות את הסוואץ' שלו פשוט מושלם. אבל אתם יודעות, כאילו זה מבאס, זה ממש ממש מבאס. המוצר הבא שיש לי פה זה המייבלין פיט מי קונסילר. אני יודעת. זה בגוון 15, אני בזמנו הייתי משתמשת בגוון 25. אני די חלוקה בדעות שלי לגבי הקונסילרים האלה, מכמה סיבות. סיבה הראשונה, הגוונים שלהם מעולים, הגוונים ממש יושבים יפה.
ואפשר לעשות התאמת גוונים ממש ממש טובה. האפליקטור שלהם נוח, הפורמולה שלהם מאוד מאוד טובה, היא מאוד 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 דקיקה. אממה, כולם תמיד אמרו שהוא לא נכנס לחרצים, שהוא ממש לא נכנס לחרצים, וזה כאילו קונסילר שהוא הכי לא נכנס לחרצים, והוא הכי מעולה, ואם יש לך חרצים, אם יש לך בעצם את הכמטוטים האלה שמתחת לעיניים, תשתמשי בו, זה מה שבעצם לא ייכנס לך. נכנס ועוד איך נכנס. אני מצאתי דווקא שהסיבה שהוא נכנס לי לכמטוטים שמתחת לעיניים, הוא דווקא בגלל שהפורמולה מאוד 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 קלילה, ולא שמנמנה ונתפסת טוב. דווקא בגלל זה, אני חושבת שהוא כן נכנס לכמטוטים. ממש ממש אהבתי את הקונצילרים האלה במשך תקופה מאוד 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 ארוכה, עד בגלל שלא ידעתי משהו אחר, בגלל שמבחינתי בתקופתו, כשניסיתי אותם, כשהשתמשתי בהם, מבחינתי זה היה הטופ שבטופ. לא ניסיתי קונצילרים יותר טובים, לא ניסיתי קונצילרים אחרים, והרגשתי שזה כאילו טופ שבטופ, אבל בפועל עכשיו אחרי שקצת יותר התנסיתי ויותר ניסיתי קונצילרים, יכולה להגיד שאני באמת לא מבינה מה ההתלהבות. מה שכן אני יכולה להגיד לכם שאני אוהבת את הגוון הזה, שזה גוון 15 להערות, לשים אותו באזורים פה כאילו, איפה שאין לי כמטוטים, איפה שהוא לא יכול להיכנס לכמטוטים, בשביל להאיר את הפנים, בשביל זה אני כן אוהבת אותו, אבל בשביל קונצילר כמתחת לעיניים, בשביל להסתיר כאויות, בשביל בעצם לשים אותו ממש באזור של הכמטוטים, אכזבה גדולה, לא ממליצה בגרוש. למי שאין לה כמטוטים, לכי על זה, אני בטוחה שאת אוהבי את זה, אבל לי יש כמטוטים, אני בטוחה שלא רואים את זה עכשיו במצלמה, אבל מי שמדי פעם רואה תמונות ממש ממש קלוז-אפ שלי, יכולה לשים לב שיש לי כמטוטים פה, והם טיפונת יורדים גם לפה. זה יותר כמטי הבאה של צורת העין שלי, ולמרבה הצער, קונצילרים כן נוטים להיכנס לשם, בגלל זה אני חייבת גם לקבע בעצם את הקונצילר שלי, ומצאתי שכשהייתי משתמשת באלה, תמיד לא היה מסתדר שם משהו, וזה תמיד לא היה נראה משהו, זה לא עבד בשבילי. אז זהו בעצם, זה הכל הסרטון, תגידו לי אם יש לכם פה מוצרים בעצם שאתם כן אוהבות, או שגם לא עובדים בשבילכם, תרשמו לי את הכל למטה בתגובות, אני רוצה לדעת, אני רוצה לדבר איתכם על זה, וכמובן שאם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תירשמו לערוץ, כיף לנו פה, אני מעלה סרטון כל ראשון ורביעי, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!